כשאני חוזר הביתה מחכים לי שיעורים, אך פתאום אני שומע כל שריקה מן החצר, ואני מיד יודע מחכה לי שם חבר שאיתו אפשר ללכת ולשתוק או ולדבר. גם לחוד אני יודע לעשות המון דברים, אך איתו יותר שמח כי אנחנו חברים. אז אני הולך אליו ואני אליו, ואנחנו נפגשים באמצע ומיד מפסיקים להיות לבד. לפעמים הוא מעצבן קצת, הוא מרגיז אותי יותר, אז אני לא מבטר לו, רק בסוף אני מבטר. כשאני פותח פתח אז הוא בא לי ומציץ, כשאני אוכל לי תרד הוא פתאום לא אס חמציץ. כשאני רוצה לשמה הוא מחליט לרצות לך, כשאני אוכל בננה הוא תמיד רוצה בנן. אז אני אומר לו די כבר, וכמעט הולכים מכות, אבל זה תמיד עובר וצוחקים במקום לבכות. אז אני הולך אליו ואני אליו, ואנחנו נפגשים באמצע ומיד מפסיקים להיות לבד. מה זה, איפה נעלמת? שב מיד אל השולחן. אז אני אוכל בשקט והולך לי למיטה, ומחר אחרי בית ספר שוב אשמע את השריקה. אז אני אלך אליו ואני אליו, ואנחנו נפגשים באמצע ומיד מפסיקים להיות לבד. אז אני הולך אליו ואני אליו, ואנחנו נפגשים באמצע ומיד מפסיקים.